שלום וברכה, אלעד צדיקוב, משנה לראש העיר הרצליה, חבר ועדת הביטחון בעיר, קצין לוחם בשייטת 13 במילואים. לפני שנתיים שלחתי מכתב לראש העיר, מיד אחרי שומר חומות, הלנתי על כך איך ייתכן שישנם בני מיעוטים, חלקם גם במזרח ירושלים, חמושים, שאומרים במוסדות החינוך של הילדים. אמרו עליי, תפלו עליי שאני גזען, שאני מפלה וכן על זה הדרך. היום, אחרי עידן שבירת הקונספציה, כולנו מבינים, אני מקבל פניות מכל רחבי העיר מההורים שמודאגים, שמוסדות החינוך של ילדיהם נמצאים בסמוך לאתרי בנייה, הם מפיישים אי נוחות, חוסר שקט מהאירוע הזה. לנו יש תוכנית ביטחון סדורה לעשייה. הדבר הראשון, למעשה מאבטחים יהודים ככל יכולתנו. הדבר השני, הורים מתנדבים, בדיוק כפי שהיה כשאנחנו היינו ילדים. הדבר השלישי, הגברת הפתרולים סביב כל מוסדות החינוך, ובדגש על מוסדות החינוך שנמצאים בסמוך לאתרי בנייה. הדבר הרביעי, חברת ניקיון, עובדי ניקיון מעתה ייכנסו רק אחרי שעות הלימודים ולא במהלכם. ביטחון הילדים הוא הדבר החשוב ביותר לכולנו. צבא הגשר תקבל את הנציגות החזקה ביותר לביטחון הילדים של כולנו.